בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. אנו מקדישים מהדורה הזו של הטור שלנו לחובבי הערים. לקרפטים הרומניים יש הרבה מאוד מה להציע למי שרוצה חופשת רוגע או חופשה פעילה. גם מתחילים וגם מתקדמים יכולים לעשות ענפי ספורט הרריים שונים, בעוד שמשפחות יכולות לגלות שבילי הליכה. יתר על כן, חופשה בערים יכולה להיות גם גיחה בעולם המרתק של הכפר. בכפרים הבזורים על הגבעות נשמרות מסורות עתיקות יומין, והשולחן מלא במנות שהוכנו על פי מתכונים עתיקים. מריוס אדריאן קובילטיר, חבר באגודת הרי הקרפטים מאז 2008, מאז שהוקמה, סגן נשיא האגודה למעלה מ-10 שנים, ומציל הרים ומדריך ראשי בשירות ההצלה של הרי ורנצ'ה. Munții României ne oferă o multitudine de posibilități de petrecere a timpului liber, atât pentru persoanele foarte instruite care doresc zone mai dificile, mai expuse, zone mai înalte. הרי רומניה מציעים הרבה מאוד, עם שפע של אפשרויות פנאי, הן עבור אנשים מאומנים היטב, שרוצים אזורים קשים יותר, חשופים יותר, גבוהים יותר, והן עבור תיירים פחות מוכנים מבחינת כושר גופני, או מבחינת הניסיון, או רמת הציוד. לפיכך אנו יכולים להמליץ על אזורים שונים. ההמלצה שלי קשורה גם לפרויקט שהוא מאוד חשוב של אגודת הרי הקרפטים שנערך בתקופה הזו. זהו מקלט הרים בגובה רב בהרי פגרש. פגרש הוא גם המסיב העיקרי של הרי הקרפטים הרומניים. שטחו הוא הגדול ביותר, וכאן אנו פוגשים את 7 הפסגות הראשונות ברומניה שגובהם למעלה מ-2500 מטרים מעל פני הים. יש לנו רכס ראשי שהוא מאוד אטרקטיבי, ובו פגשתי את מרבית התיירים שבאזור ההרים הרומני. חופשה בקרפטים הרומניים יכולה להיות גם התקרבות לעולם הכפרי. אנו יכולים להכיר את תושבי הכפרים, את המסורות שלהם. נגלה עולם עתיק אך גם מגוון. מריוס אדריאן קובילטיר. Aici pot să menționez munții Vrancei, dar și alte zone mai îndepărtate de noi și la extremitatea vestică este vorba de zona Banatului Montan. אם כך, אוכל להזכיר את הרי ורנצ'ה, אך גם אזורים אחרים רחוקים יותר מאיתנו, בקצה המערבי. מדובר על אזור בנת ההררי, הכולל כמה אזורים פחות ידועים ואשר שימרו את מסורותיהם טוב מאוד, חלקן רומניות אותנטיות, אחרות בהשפעת מיעוטים לאומיים. בהרי בנת יש לנו צ'כים, גרמנים והונגרים. שם אנו פוגשים את השילוב הזה של 3-4 תרבויות. הערים הם המקום המושלם לחופשה פעילה. המים הלבנים מזמינים אתכם לרפטינג והרכסים הגבוהים לטיפוס. טיפוס הוא למעשה ענף ספורט נפוץ, לדבריו של מריוס אדריאן קובילטיר, סגן נשיא אגודת הרי הקרפטים. Avem multe zone în care sunt trasee amenajate în acest sens. La fel, cele mai multe se află în centrul țării, în munții Bucegi. יש לנו הרבה אזורים שבהם ישנם מסלולים בעניין זה. רובם ממוקמים במרכז רומניה, בהרי בוצ'ג' ופיאטרה קראיולי. הסלע באזור זה מתאים יותר לפעילויות ספורט שכאלה. כאן חשובה גם הגישה. היות באזורים אלו נמצאים במרכז הארץ, הם נגישים יותר ובעלי תשתית אירוח מפותחת. נערכות גם תחרויות. בשנים האחרונות אלה נערכו פחות בגלל המגפה שפקדה את כולנו, אך החל מהשנה כל התחרויות הללו יחודשו. רובן הן מרתונים בערים ותחרויות ריצה או טיפוס. מרביתן נערכות בהרי בוצ'ג', פיאטרה קראיולי, צ'וקש. יש שם כמה מרתונים ידועים, ואת כל המידע על האירועים הללו אפשר למצוא באינטרנט. הרי הקרפטים הרומניים ידועים גם בפראותם, באזורים שלא השתנו על ידי התערבות אנושית. כאן אוכל לצפות בחי ובצומח. מריוס אדריאן קובילטיר. Avem o bogăție care este destul de puțin pusă în valoare, dar în ariile protejate, în parcurile naturale și naționale. יש לנו עושר שאינו מודגש מספיק. עם זאת, באזורים המוגנים, בפארקים הטבעיים והלאומיים, נערכות בתדירות פעילויות שכאלה, המיועדות לציבור הרחב. הן מקדמות את החי והצומח, תוך שמירה על כל הכללים, כך שההשפעות על הסביבה יהיו מינימליות או שלא יתקיימו בכלל. שם נוכל לראות את הצמחים והעצים באזור, אך בעיקר את בעלי החיים. תיירים נמשכים לבעלי חיים כי קשה יותר למצוא אותם. אלה הם במיוחד דובים וזאבים. לבנות נקודות תצפית שונות, ואת כל המידע ניתן למצוא באתרי האינטרנט של הפארקים. פרעותם.
התראותם של המקומות הרשימה גם את התיירים הזרים. ממשיך לספר מריוס אדריאן קובילטיר, סגן נשיא אגודת הרי הקרפטים. Am întâlnit foarte mulți turiști. Cei mai mulți am întâlnit în munții Făgăraș, în special turiști de origine germană, dar și foarte mulți din Europa de Est. Păgăști tăiarim răbim, במיוחד תיירים ממוצא גרמני, אך גם רבים ממזרח אירופה, הונגריה, פולין, צ'כיה. הם מאוד נמשכים להיצע של הערים שלנו. מלבד זאת, חלק אמרו שניתן היה להדגיש טוב יותר את אטרקציות הטבע, היות והגישה לאזורים מסוימים הייתה קשה. בשנים האחרונות, בעיות שכאלה מתרחשות בתדירות נמוכה יותר. תשתית התיירות המורכבת ממסלולי תיירות מסומנים, שבילים, אך גם המקלטים התיירותיים שופרו במידה רבה. כך גם כבישי הגישה. לפי כך, מרבית ההתרשמויות הן טובות. פראותם של המקומות, שכבר לא ניתן לראות במערב, זוכה להערכה רבה. לדוגמה, הרי האלפים עברו תהליך אנתרופיזם כבד. מריוס אדריאן קובילטיר ממליץ על הרי ורנצ'ה לחופשה. Nu sunt atât de bine promovați, pe de o parte pe bună dreptate, pentru că până prin 2010-2012 starea traseelor nu era cea mai bună. הם לא זוכים לקידום קורב, ובמובן מסוים בצדק, כי עד 2010-2012 מצבם של השבילים לא היה הכי טוב. בינתיים עם הקמת שירות ההצלה של הרי ורנצ'ה, הדברים השתנו. השבילים נבנו מחדש בהדרגה, ולמעשה תיירות הערים בהרי ורנצ'ה נולדה מחדש. כמו כן, הייתה מעורבת האגודה שאותה אני מייצג. בתקופה 2011 עד 2013 סומנו כ-250 קילומטרים של שבילים. הרים אלה הם די פראיים. אני לא יודע אם הם הפראיים ביותר ברומניה, אך הם בהחלט בצמרת הדירוג. ההתערבות האנושית הייתה מוגבלת יחסית. להרי ורנצ'ה אין גובה רב מעל פני הים, המקסימום הוא 1775 מטרים בפסגת גורו. יש לנו 20 מסלולי טיולים המשתרעים על פני 300 קילומטרים של שבילים. אז הנה היצע עשיר, מגוון, לבילוי חופשה הרחק מהרעש ומהחום של העיר, אך קרוב לאושר הטבעי של רומניה.